מקומות שונים ברחבי יהודה ושומרון, ואנחנו סוקרים אותם בקצרה. את נועם ארנון, איש חברון, אני שומר לסוף, ועוד מעט תבינו מיד, עוד כמה דקות תבינו למה. אני מזמין את יאיר אלמקייס, מנהל מרכז סיור ולימוד שומרון, שיספר לנו המורשת של עם ישראל בעצם התחיל בשומרון, יספר לנו גם על סבסטיה וגם על אתר השומרונים. טוב, שלום לכולם, קוראים לי יאיר, אני מנהל את מרכז סיור ולימוד שומרון, אני יושב פה ב... לא יודע כבר כמה זמן, זה נראה כאילו קמתי פה בבוקר, ושומע את, את סיפורי המורשת של גוש עציון, ומה שאני מרגיש, שאתם כולכם פה מדברים באיזושהי שפה אחת. כולם מדברים, כן, עברית, אבל עברית גושניקית כזאת, דברים שרק אתם מבינים, כל מיני מונחים כמו מושקו ונווה עובדיה וזה, ואני יושב כזה. עכשיו, זה שפה נהדרת. אצלנו מצפון לירושלים זה שפה אחרת ואתגרים אחרים, וכאילו הכל ברור לכם, ברור לכם שצריך לשמר את הדבר הזה, וברור לכם שהמרפאה הזאת זה דבר נפלא וחשוב, ואני רוצה להציג לכם פה דברים, אתגרים אחרים שאנחנו מתמודדים איתם ככה קצת צפונית אלינו. אני אגע בשלושה דברים ממש בקצרה. אחד, זה לא אתר מורשת, אבל זה האתר מורשת של ההר, שומרון העתיקה, אולי האתר הארכיאולוגי החשוב ביותר בכל ההר המרכזי, ותשימו לב מה קורה בו. אמרו פה המון מהדוברים, ארכיאולוגיה זה דבר שברור שצריך לשמר, אז הנה האתר מספר אחת בהר, בוא נראה מה קורה שם. אתה יכול להעביר, עמיחי? הוספת גם את התמונות של תחנת הרכבת? אוקיי, אז נדבר עליה בעל פה. מה? בירת ממלכת ישראל, זה מבט ממזרח, אז תראו, תעבור אחורה. חבר'ה, זה הפורום של העיר העתיקה, העיר החשובה ביותר בהר, כן? בירת ממלכת ישראל במאה התשיעית לפני הספירה, כשירושלים נוסדה, העיר הזאת הייתה פי שש בגודל שלה. בסדר? כשדוד בונה את ירושלים, העיר הזאת פי שש בגודל שלה, וכשהורדוס בונה את קיסריה, הוא קודם כל בונה את העיר הזאת. אז בוא נראה מה קורה בה היום, תעבור שנייה קדימה, פשוט ריצפו את כל הפורום העתיק של העיר הזאת. לפני חצי שנה ריצפו את כל הפורום, חשפו, זה רצפת פורום מקורית, אני לא חושב שיש רצפה כזאת בארץ שנמצאת, ריצפו את כולה. למה? כי זה בשטח B, בסדר? שטח B, אז אפשר לעשות הכל. אם הכותל היה בשטח B, היה אפשר לבנות עליו. זה הרחבה, תמשיך עוד טיפה. עמודים מהעיר יושבים בתוך הכפר, בשיא הכיף, והסוחר מטבעות בצד ימין, אתם זהים מי זה בצד שמאל? זה השר יריב לוין וזה יוסי דגן, ואני מדריך אותו בסיור, ואמרתי לסוחר הזה, אמרתי לו, תקשיב, אתה יודע שזה שר התיירות שאתה מוכר לו מטבעות עתיקות מהאתר? אז הוא אומר לי, וואלה, אני אעשה לו הנחה. עכשיו, שלא תחשבו שמדינת ישראל לא יודעת על האתר הזה, כן? בואו נראה, כן, זה הרמטכ"ל, צד ימין זה בחור שמסתיר את הקרחת, צד שמאל זה המח"ט, כן? צד ימין זה אני. זאת אומרת, כולם יודעים מי זה האתר הזה, מגיעים לשם עשרות אלפי אנשים, האתר שטחסי, מוכרז וכו' וכו', אבל זה המצב לצערנו, והסיבה היחידה שהאתר הזה עדיין נמצא במקום שלו, זאת אומרת שעדיין יש שם חלק מהאבנים, זה כי כל שבוע אנחנו מגיעים לשם לפחות פעמיים, שלוש בשבוע, והוא לא נמצא מתחת לאף שלנו כמו נווה עובדיה, זה להגיע לשם עם ליווי צבאי, זה חתיכת אירוע, אבל אנחנו מצליחים ומגיעים לשם כמעט כל שבוע שלוש וארבע פעמים, והוא עדיין נמצא. אתר נוסף שהוא אתר מורשת קלאסי, שהוא לא נמצא פה, לא משנה, התמונות לא נמצאות, זה תחנת הרכבת, שלצערנו היא שטח סי לחלוטין, תחנת הרכבת של גוש אמונים המפורסמת, תחנת סבסטיה. הסיבה היחידה שהיא לא נמצאת, היא לא אתר מורשת היום, זה פשוט עניין של יוזמה. זאת אומרת, מישהו היה צריך לקחת יוזמה, משרד ראש הממשלה כבר שם עליה כסף, וגם היא נמצאת מאוד רחוק. זאת אומרת, ברגע שזה לא קרוב אליך, ברגע שאתה לא נוסע בבוקר ורואה את החדר אוכל של זה, אז מה לעשות? זה שם, צריך לנסוע 10 דקות, זה רחוק מהלב. ועכשיו אני אדבר לסיכום, ולסיים בזה משהו טוב. יש גם הצלחות ויש דברים מעניינים. הסיפור של השומרונים, כן, מצפון לירושלים יש איזה משהו כזה שקוראים לו שומרונים, עם עתיק ועלום ומרתק, והם סך הכל 830
בכל העדה השומרונית, החבר'ה האלה, ואני חושב שאם יש פה חובבי ארץ ישראל או אנשים מהז'אנר, אני לא חושב שיש מישהו שלא מכיר את מונח זבח הפסח השומרוני, או את מונח הסוכה השומרונית, או לא יודע שנגיד שומרונים כולם צמים, גם הילד הכי קטן. המון המון מהמורשת השומרונית, ואם אנחנו מדברים על מורשת, כבר מוטמע. זאת אומרת, יש בסך הכל 800 שומרונים, אבל זה מורשת כזאת שכמעט כל אחד מכיר. אז זה גם סוג של מורשת, אנחנו גם גאים להיות שותפים בהנחלת המורשת הזאת, כי אנחנו חושבים ומאמינים שחלק מהמורשת הזאת זה שאריות של צאצאי ממלכת ישראל שנשארים איתנו היום. אז זה מה שנקרא לא מורשת פיזית, אבל זה סוג של מורשת רוחנית שהולכת ומחלחלת ונשארת בשטח. זה... אם הם בני ישראל או לא, זו שאלה מרתקת, אבל... גם אלה שמישראל, לכולם בעלי אותו מעמד, זאת אומרת כולם אזרחי מדינת ישראל, גם אלה שגרים בשכם, וכולם מצביעים לביבי אגב, גם אלה שבשכם וגם אלה שבחולון. חבר'ה, תודה רבה.